אנחנו רוצים לעבור עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה. שלום שימון. אהלן, ערב טוב, אם אתם רוצים אז תעברו. פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים מכיכר הבימה בלב תל אביב. ערב טוב, עמית לבנטל. ערב טוב, שמעון, הלאה. אני רוצה לספר לצופים שלנו שהייתה לנו פה דילמה עם מה לפתוח. אנחנו הרי מגיעים שעות לפני השידור ולוקחים את כל הנושאים והופכים בהם והופכים בהם, ובסוף החלטנו לפתוח עם דיאגו ארמנדו מרדונה, ולא בגלל שהוא זכה ב-86 בגביע העולם, וגם לא בגלל השחייה שלו עם נפולי וכו' וכו'. כי מרדונה היה מאותם אנשים שנתנו השראה, ואין הרבה מאסטרפיסים שמציטים את דמיונם של כל כך הרבה אנשים ומוציאים אותנו משגרת החיים הפשוטה שלנו, ואנחנו רואים משהו שנקרא לו מעשה קסמים. אבל אתה בקי ממני בספורט, אז תמשיך אותי. דיאגו מרדונה, שימון, מייצג את הדבר הכי יפה שיש בכדורגל העולמי, שזה בחור שבא מהשכונה הכי ענייה אולי שיש בבואנוס איירס, ויז'ה פיוריטו קוראים לה. בחור, אתה יודע, ממיעוטים, יש לו דם קצת אינדיאני, גדל בתנאים לא תנאים, בפחונים, בלי שירותים, בלי מקלחות. מה שנקרא בריו בפבלות. בדיוק, אבל הוא גדל בבואנוס איירס למטה, והוא הגיע הכי גבוה שאפשר. הוא עשה, בעצם... הוא נחשב עד היום הכדורגלן הכי טוב בעולם. עד היום רבים חושבים שהוא השחקן הכי טוב בהיסטוריה. והדבר היפה עם דיאגו מרדונה, שזה לא סחריני, יש לך את בעיות הסמים איתו, יש לך את בעיות החברתיות, הוא עשה הרבה מעשי קונדס בקריירה, הוא גם מביא את הצד האפל. אתה עדין איתו, הוא לא רק מעשי קונדס, הוא לא דמות מופת, אבל זה בדיוק העניין. לא רוצה לשווה את זה לספרים קלאסיים, אבל זה החיים. החיים הם גאונות לצד מעשה טיפשות, מעשים טובים, לפעמים לצד מעשים רעים. אנחנו בני אדם, ולפעמים אנחנו חוטים. ועד היום יש כנסיות בארגנטינה ש... מרדונה הוא הישו שם, הוא הקדוש, הוא במעמד אל, ומה שהוא עשה צריך להבין, שנות ה-80, מלחמת בריטניה מול ארגנטינה, עליי פוקלנד, מלווינס, ומרדונה הופך שם לסמל לאומי, הוא זה שדופק את האנגלים עבור הארגנטינאים, והוא לוקח, הוא הרבה יותר מרק כדורגלן, כי הוא גם, אתה יודע... מה זה דופק הלך... אותם? נותן להם שתי חתיכות, אחת לא חוקית, בוא נגיד את האמת עם היד, נכון? אבל הכדור שהוא מחלץ, בחצי כדור, המגרש של ארגנטינה, ועושה את כל הדרך ונותן את הקטנה בסוף, בעיניי עד היום זה השער הכי יפה שאני ראיתי. זה השער המאה, קוראים לזה שער המאה ה-20, אולי השער הכי גדול אי פעם בכדורגל. מדהים, פשוט נפלא. וזה שני הגולים באותו משחק שאומרים לך מדובשו מעוקצו מי זה דיאגו מרדונה. בום! הערמומיות הזאת והגאונות הזאת. תגיד לי, כמה בארגנטינה עכשיו אחרי מותו יהיו באמת אבלים עם האפיזודות שהיו לו עם העם ארגנטיני? נקרא זה יחסי אהבה אהבה, אבל קצת לפעמים גם סינה. תראה, ארגנטינה אלם טוטלית, מרדונה נמצא במעמד אחר. אני מזכיר לך שההבדל הגדול בין מרדונה למסי היום זה שמרדונה הוא הרבה יותר מרק איש כדורגל. הוא היה מעורב פוליטית, בזמנו הוא הלך לפידל קסטרו, אתה יודע, ברוח הקומוניסטית, כן, של דרום אמריקה, וכל נכון, החבר'ה הפחות טובים, נכון, אבל הוא כן היה שם, ואתה יודע, היה לו את הנגיעה הפוליטית, הוא היה נגע בחיי הפופ, זאת אומרת הוא כוכב, הוא פופסר אמיתי. ודיאגו מרדונה הוא, אתה יודע, לב ענק. מה שהוא עשה, הדבר הכי גדול שהוא עשה בקריירת הקבוצות שלו, אם לעזוב את ארגנטינה בצד, זה לבוא לנפולי, דרום איטליה, מקום שאתה יודע, רק סופגים. זה האלמנט שלו, כמו בבואנוס איירס, לבוא מלמטה, הכי למטה שיש, ולהרים אותם הכי גבוה, להראות להם שהם יכולים לנצח גם את החבר'ה העשירים מהצפון. וזה דיאגו, הוא נתן השראה למיליונים, והוא הביא לכדורגל עשרות אם לא מאות מיליוני צופים חדשים. יופי, התרגשות. ואתה יודע מה, לפעמים זה הטיפ שעושה את החיים האלה שלנו כל כך מיוחדים, דיאגו מרדונה. כן, עצוב, עצוב. לא ציפינו כשבאנו לתוכנית שנדבר עליו, אבל זה המציאות. נכון, אבל זה מה שקרה. אנחנו נמשיך לעבור לענייני היום, מוסי בטובך. בואו נעבור לענייני ליאת בן ארי, אם אפשר לשים את הציוץ עליה. אני אתחיל לדבר ישר עוד לפני הציוץ. מתברר שכשמדברים על הוצאות, בוא נקרא את זה, בבקשה תקרא עמית. יש לה 333 עדים, חקירה שעלתה כרבע מיליארד שקל עם שלם המיסים, אבל היא לא יודעת איך הגיעה לסכום של 690 אלף שקל מתנות. אין לה רישומים על המתנות שהתקבלו, היא לא יודעת את הכמויות והיא לא יודעת את התדירות. מסתבר שגם אף אחד מ-333 עדים לא יודע כמה זה עוד יעלה לנו. מדהים. אני לא יודע, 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 אני לא יודע,
שמע, כמובן שמדברים פה על תיק המתנות, אנחנו מדברים שמתברר שבניגוד לדיווחים המפורטים, אני רוצה להזכיר, נתנו מספר של 6 ספרות מדויק, ואז שהפרקליטים של ההגנה של נתניה אומרים, טוב, בואו תראו לנו איך הגעתם לזה. תיק 1000, אנחנו מדברים על הסיגרים והמתנות, כן. יותר ויותר, וואו, אנחנו קצת מתקשים כי התחילה פה הפגנה. בואי נעבור לציוץ הבא, מוסי. אנחנו נשאל כמו חיות ראש ממשלה, משווה נשים. אני רק אגיד שיש פה הפגנה נגד אלימות נשים, כן, ומפנים את הזעם אלינו על האמירה של נתניהו על הבעלי חיים וכל הכל. אני לא מכיר ברמה האישית מישהו שהוא כמובן בעד אלימות, מה זה מישהו? כולנו נגד אלימות נשים, אבל יש בו כמובן ניסיון לעשות פוליטיזציה מהעניין הזה כמו כל דבר. ואם אתה שואל אותי, הפמיניזם, מה שקרה לו ב-15 שנים האחרונות, זה עצוב לי לראות בתור אחד ש... למה עצוב לך? מה קרה? כי היום היום מה שרוצים זה, אתה יודע, ראינו מה קרה בארצות הברית היום, המטרה זה להוריד כל גבר מהשלטון, אנחנו יודעים את זה, ותראה איזה שטויות הן מדברות פה, באמת, אתה יודע, יש דברים כל כך חשובים שקורים בחברה הישראלית, בכל המגזרים, אבל מי השם בהכל, כמובן, אתה יודע. מי השם? מי השם, רק מי שהוא ראש ממשלה, שביבי לך לא יהיה בעיות, תיגמר אלימות. הכל ייגמר, הכל יהיה בסדר. ערב טוב לדנה רביב. ערב טוב. יפה שאת מורידה את הכיסוי. אנחנו רואים פה את ההפגנה כמובן. כן. מה את אומרת על ההפגנה הזאת? ההפגנה, באופן עקרוני, ההפגנה היא למטרות חיוביות. זה שההפגנה כרגע מתמקדת באיזו אמירה שהייתה קצת טעות, פליטת פה של נתניהו, שלחלוטין לא התכוון לדבר הזה, זה פשוט בושה. דמוקרטיה? מדברים על דמוקרטיה? השמאל תמיד מדבר על דמוקרטיה? אבל הם לא יודעים לעשות דמוקרטיה, הם לא יודעים. תגיד עמית, למה יש לך דגל אדום? הם לא מכבדים דמוקרטיה. יש היום כל כך הרבה דגלים. אני לא יודע אם זה אדום של חדש או בדיוק מה האדום הזה מייצג. אני מניח שזה דם נשים, חלק מזה. אנחנו כמובן מתנגדים לאלימות נגד נשים. אני לא חושב שיש מישהו אחד שהוא... הניסיון לעשות את זה פוליטי זה מגעיל וזה גול עצמי. זה גול עצמי, זה מטרה. וזה פוליטי בעצמו, זה הסיפור. בוא נדבר קצת על הבחירות בארצות הברית, בסדר? מוסי, אני בקושי שומע אותך, שתדעי, יש פה בלגן. אני מקווה שאפשר לנו להמשיך לשדר. הבחירות בארצות הברית, עמית. כן. בוא נדע, הסיפור נגמר. תראה, 98%, צריך נס ענק, זה נכון. וראינו את הידיעות אתמול שהתחיל הטרנזישן, המעבר. וטראמפ נמצא פה בעצם במקום, באיזה צומת. מצד אחד הוא ממשיך את המאבק המשפטי שלו. עכשיו, בזמן שאנחנו כאן, יש תוכנית, יש בפנסילבניה, טראמפ מגיע לגטיסבורג. אני לא חושבת שזאת דמוקרטיה. לא לתת לאנשים זכות דיבור. לסתום פיות, זה דמוקרטיה? תגיד לי, תשמעו, הבעיה, מה שבאמת עצו בעולם שלנו, שראו את הבריונים באמריקה, מה שהם עשו ברחובות, והם מקבלים מזה הרבה אנשים בארץ השראה, וזה באמת חבל, ואגב לא רק בארץ, בעולם כולו. ביבי שנותן להם להפגין כל שבוע, גם בסגר, ליד הבית, נותן להם להפגין, הם פה לא נותנים לנו לדבר, להפר זכות דיבור בצורה כזאת. הדמוקרטיה לפי אנשים מסוימים זה רק מה שהם רוצים, לעם אין משמעות. הדמוקרטיה היא רק שלהם. טוב, בואו נחזור להמשיך לארצות הברית. מה קורה שם? אז תראה, טראמפ עדיין ממשיך להילחם במישור המשפטי. אמיתי הוא נלחם? אמיתי, יש לו את עורכי הדין שלו, רודי ג'וליאני, סידני פארק, שהם עוברים מדינה מדינה, בכל מדינה יש לה את העניינים שלה, ומנסים להשיג שם בעצם דיונים משפטיים, למשל בנבדה ב-3 בדצמבר הקייס של טראמפ יוצא. אני רק עוצר אותך, אני רוצה להודות למשטרת ישראל שעוזרת לנו עכשיו. תצלם את השוטרים שמזיזים אותם. יפה, תודה, באמת תודה למשטרה. תודה למשטרה, אני רק אגיד לך לסכם את העניין הזה,
טראמפ כן, אתה רואה שהוא מאוד פגוע, שהוא מבין את המצב, יש עליו המון לחצים להודות בהפסד, והוא באמת לא רוצה להצטייר כמי שנאחז בכל הכוח, הוא רק רוצה דבר אחד פשוט, שיספרו את כל הקולות הכשרים, יוודאו שלא היו זיופים מסיביים שכולם יודעים שהיו. אני רק אסביר לצופים שלנו שנקלענו פה להפגנה, כלומר באו אלינו הפגנה נגד אלימות נשים שכמובן אנחנו מגנים, באו אלינו והם ניסו להפריע לנו בשידור, הגיעו שוטרים והשוטרים עכשיו עוזרים לנו והם מנסים להרחיק אותם, אנחנו נמשיך בשידור כרגיל. עובדה שטראמפ, אני אגיד לך מתי הבנתי שזה נגמר, כשטראמפ אומר אפשר להתחיל את התהליכים של העברת השלטון, הבית הלבן מעביר, נותן את התדרוכים לביידן. אבל אני אגיד לך את הצד השני, את הצד של טראמפ, את הצד בעצם של הימין. מה בעצם האנשים של הימין חושבים? הם אומרים ככה, טראמפ נבחר לפני 4 שנים, לא היה מעבר חלק מאובמה אליו, להפך, בדיעבד גילינו שרגלו אחריו, עשו את כל המשחקים. אחרי זה, אני מזכיר לך, הקונגרס הדמוקרטי הדיח אותו, הטרידו אותו, הציקו לו 4 שנים, המציאו אלינו עליו, ועכשיו אומרים, לא, אין שום סיכוי שהייתה הונעת בחירות. לא, לא שומע. אתה מבין? רגע, רגע. אתה לא יכול להפריד, אתה לא מסוכן. אוקיי, העסק פה קצת מתחיל להתלהט. אנחנו מחותרים, מחותרים. דנה, בואי נעבור אלייך, אנחנו הבנו אותך כיועצת פוליטית. הולכים לבחירות? בוודאי, אנחנו עמוק עמוק בתוך האירוע. ואגב, זה לא קרה אתמול, וזה לא קרה כשגנץ הכריז על ועדת הבדיקה. האירוע, הפור נפל ב-13 בנובמבר. אתם יודעים מה היה ב-13 בנובמבר? מה היה ב-13 בנובמבר? ב-13 בנובמבר נתניהו חתם עם חברת פייזר על החיסונים. שם הפור נפל. אתם זוכרים את הסרטון של נתניהו יוצא מהמשרדים, כאילו הוא זכה בלוטו? אתם זוכרים את זה? כן. בקיצור, שם נפל הפור. זאת אומרת, אם עד אז לגנץ הייתה איזושהי תקווה שנתניהו יהיה לו כל כך גרוע והוא בסוף יעביר לו את יעביר לו את השלטון, עכשיו הפור נפל ב-13. דנה, בוא נעצור שנייה, כי זה שידור פה כזה, אנחנו נצא שנייה לפרסומות, אנחנו מיד נחזור, אני מקווה שיאפשרו לנו להמשיך את השידור. המשטרה עוזרת לנו פה, זה הפגנה נגד אלימות, חבר'ה, זה הפגנה נגד אלימות, מפגינים נגד אלימות, משתמשים באלימות ומפריעים לנו. בסדר, אין סוף להמצאות. איפה הדמוקרטיה? פרסומות, חברים, אנחנו רוצים לפרסומות. חזרתם עלינו, אנחנו כאן בכיכר הבימה, ניסיתי לבקש מהם לזוז מפה, כי אנחנו אלו שבאנו לפה, אבל הם... יש פה הפגנה שהגיעה אלינו, אנחנו לא באנו אליהם, לצערי הרב, אני מתנצל לפניך אם לא תשמעו אותנו כל כך, ואם השידור יהיה לקוי. בואו נראה, נתחיל עם דברים שאמר אתמול מנסור אבס, מאוד מעניינים מרם, לגבי מה שהולך בעצם צופה את הפוליטיקה הישראלית. בואו נראה את זה. מה שמעניין אותי היום זה הדרך. אם המשותפת תלך בדרך הזאת שאני מציג, אז כנראה שיש סיכוי שהמשותפת תמשיך להתקיים. אם הרשימה המשותפת תחזור על אותם טעויות, על אותם עמדות שלא מביאות בשורה לחברה הערבית, היא מאבדת את ההצדקה לקיום שלה. טוב, חזרתם אלינו, כמו שאתם רואים אנחנו מוקפים פה שוטרים כדי לאפשר את השידור. אני אנסה להמשיך. מה שראינו את זה מנסור אבס בעצם, עמית ודנה, שבעצם מכוון לכך שהרשימה המשותפת כנראה תתפרק, ויש מצב, אנחנו כבר רואים התחלה של שיתוף פעולה בין סיעת רע"מ לבין הימין, אגב צריך להגיד הרבה בעקבות מה שקרה במפרץ. מה אתה אומר על זה, עמית? אני אומר שאני חושב, אם אני מנתח את זה מבחינת ריאל פוליטיק,
ברשימה המשותפת, הם יודעים מה קורה בשטח, הם יודעים שיש לא מעט אנשים בציבור שלהם ששמחים ממה שקורה, מההתפתחויות האלה. והניסיון הצבוע הזה, אתה יודע, לשחק אותה כאילו אנחנו נגד בכלל יחסים עם מה שנקרא החברים, האחים שלנו. האחים שלנו, כן. זה כל כך מגוחך, שאתה רואה את עכשיו השאלה פה, אם זו סנונית ראשונה שמבשרת, אתה יודע, איזה אביב ערבי שאנחנו רוצים לראות, ואיזה נטייה שכזאת. אני מניח שמה שאנחנו נראה, וזו תגובה טבעית, זה גינויים והוקעות, ולהגיד שהוא איזה עשב שוטה וכל הדברים האלה, אבל אני חושב שזו התפתחות נהדרת. מדהים. בוא נשמע מה דנה אומר. אני חושבת שזו באמת התפתחות נהדרת, שיש השילוב של ערבים בחברה הישראלית הוא חשוב מאוד, אבל אני חושבת שמה שקרה במפרציות זה עדיין עוד לא קורה פה. אנחנו כמה צעדים אחורה מהבחינה הזאת. זה לא יבוא לביטוי מבחינה בבחירות הבאות, מבחינת הרכבת קואליציה. אני לא חושבת, הם לא אלה שידנו את החוק הצרפתי, יוקיעו אותם בחברה הערבית, הם לא יעמדו בזה, וזה לא יקרה. זה לא יקרה לפחות לא בבחירות הבאות, הם לא יהיו חלק מהממשלה. שימון, אני אגיד לך משהו, אנחנו נמצאים היום במציאות פוליטית, עם כל הכבוד לצעקות בהפגנות, המציאות הפוליטית היא מאוד פשוטה. השמאל, מה האינטרס שלו היום? לסכסך כמה שיותר בין בנט לביבי. כי כרגע... בכלל, בין כל אחד, גם חלקי החברה הישראלית, גם בין יהודים לערבים. אנחנו יודעים שבין בנט לביבי כבר יש את המשקעים והבעיות. נכון. והם רוצים... כרגע אין תקווה לשמאל, אתה יודע את זה מהסקרים. התקווה היחידה שהם זה בנט כרגע. נכון, ובנט הוא התקווה. אז מהמציאות הזאת, שאתה מבין כמה העם, איפה העם נמצא, ואיפה התקשורת נמצאת, ואיפה 90% ממה שאתה רואה ושומע. התקשורת תיתן רוח גבית לבנט כל הדרך. נכון. כל הדרך אני מניח שגם הציבור הערבי מבין את העניין הזה, ומבין שבציבור היהודי בטח 70-75% לפחות הם ימנים, והם מבינים את המצב. דני, אבל כמה צריך לשנות את המפה הפוליטית, אם פתאום אפשר לספור חלק מהסיעות הערביות? אני לא חושבת שאפשר. את חושבת שלא? אני לא חושבת, זה לא יהיה, זה מוקדם מדי, התנאים עוד לא בשלו. למרות התנאים בחברה הישראלית עוד לא בשלו, זה לא יהיה, אי אפשר יהיה לספור אותם. תראי, עשו סקר, 67% מהערבים תומכים בשלום עם המדינות הערביות. הם תומכים בזה. אבל זה לא אותו דבר. שימון, זה לא אותו דבר. זה שתומך בשלום עם מדינות ערב, זה לא אומר שאתה תהיה מוכן להיות חלק מהממשלה ותהיה מוכן לצאת נגד רוב הציבור שלך. זה לא אותו דבר. וזה להערכתי לא יקרה בבחירות הבאות. אני דווקא הייתי רוצה לדבר על שני הרעיונות של גנץ אתמול. מישהו ראה אותם? ראיתם את הרעיונות? עם האוזנייה. כן. בוא ניתן לו קרדיט ונגיד שלפחות אוזנייה. הנה, אתם רואים, זה היה... תראה, זה קצת מכוח שאנחנו בהפגנה נגד אלימות, ומפעילים פה נגדנו אלימות מזעזעת. ואגב, היום ראיתי איזה ציוץ של יריב אופנהיימר, שלא מבין גם איך הצל וגידי גוב משתפים פעולה, איך גידי גוב נותן לזה יד. רציתי להזכיר למר אופנהיימר, שהצד שלו לימד אותנו לפני 25 שנה, שלום עושים עם אויבים, לא עם יריבים פוליטיים, עם אויבים, כאלה שהיה לך מלחמה איתה, אבל... זה פשוט מדהים. אני רוצה לחזור לסיפור של גנץ. א', לזכותו אני רוצה לומר שסוף סוף הוא למד להתראיין. היו לו שני רעיונות מצוינים אתמול, בלי לפסיסים כמעט, הוא היה נחרץ. הבעיה שזה too little and too late. גנץ לא באירוע. הוא לא הבין שהאירוע כבר נגמר. והוא עדיין מדבר על זה שזה הולך להיות מאבק דו-ראשי של נתניהו. להערכתי בבחירות הבאות גנץ הוא כנראה לא יעמוד בראש כחול לבן, ואני בספק אם כחול לבן בכלל תרוץ בבחירות הבאות. שמעת מה היא אמרה? היא אמרה שיש פה שואה? היא אמרה, המטורפת הזאת אמרה שיש פה שואה במדינה. שואה. פשוט לא יאמן. סליחה, את אישה? היא אמרה שאין פה נשים, אני פשוט התבלבלתי. את מבינה, את מבינה, אבל זה הטירוף. זה אבל הטירוף של הפמיניזם. אני לא חושבת שמי שמתנהל בצורה כזאת, באלימות כזאת, שווה את שנדבר עליו. שוטרת, אפשר להזיז אותה טיפה, זה מפריע. אני לא מצליחים. זה פשוט מפריע. אתה איש שנים, איש שנים ביום. תסתכלי על עצמך. תסתכלי איך את נראית. היא מדברת על אלימות. זה בכלל הפגנה בעד סובלנות. כן, פשוט לא יאומן. אבל אגיד לכם, אתם מבינים באופן ברור שזה לא פמיניזם שישמח לראות את הילד שקד ראש ממשלה. לא, לא, ממש לא. לא, בשום אופן לא. לא. הפגנה, זה כל כך...
תצא לפרסומות, כי אני לא... רגע, רגע. דן, אני לא שומע כלום, מוסי, אם את רוצה תכתבי לי. אנחנו נעשה חילוף עכשיו, דנה, תודה רבה לך. אסף דיבור, בואו. תודה רבה, דנה. חזרתם אלינו כאן לכיכר הבימה. אנחנו מנסים להמשיך את השידור, אני לא שומע את עצמי. יש פה הפגנה נגד אלימות שמתנהגת באלימות ולא נותנת לנו לדבר. ערב טוב לאסף גיבור, פרשן לענייני ערבים, מקור ראשון. שלום, שלום, ערב טוב. אנחנו עוברים לרשות הפלסטינית, מצב הקורונה שם. מצב הקורונה ברשות הפלסטינית, גם בשטחים שתחת הרשות הפלסטינית, אבו מאזן, במיוחד ברצועת עזה, ממש ממש מדאיג. מוחמד השטייה, ראש הממשלה הפלסטיני, שמנסה לייצר איזשהו מהלך סגרים וכאלה בכל מיני ערים פלסטיניות, מתקשה. גם בשכם יש התפרצות מאוד מדאיגה של קורונה, ובעיקר ברצועת עזה. אנחנו מדברים בעצם על רפיח, למשל, כדוגמה, 220 נדבקים ביממה, 50-60, כמעט 60 נדבקים בקורונה בשעות ספורות של הבוקר. והמצב הזה, כמובן, אנחנו מבינים שהקורונה לא יודעת גבולות, והמצב הזה מדאיג מאוד את ישראל. מתאם פעולות בשטחים, האלוף רוקון, פונה לרשות הפלסטינית, לאזרחים, לכולם בעצם, ואומר להם, מבקש מהם להימנע מכמה דברים שאנחנו מכירים ואנחנו נמנעים. התקהלויות, לא כמו שאנחנו רואים פה היום, אבל התקהלויות בציבור, וכמובן גם מסכות והכל, אבל אני שאני מסתובב, מה שנקרא, בשטח, אני רואה שלא מקפידים על העניין הזה, בניגוד לסגר הקודם הראשוני, שאז ממש הרשות הפלסטינית וגם מקומיים בעצם יצרו אכיפה מאוד משמעותית נגד קורונה וחנויות סגורות. עכשיו הכל פתוח, גם ללא מסכות, והאלוף רוקון מזכיר את העובדה שישנם אזרחים ישראלים, ערבים ישראלים, שנכנסים לקניות בתוך שטחי הרשות, ובעצם מייבאים... וגם לפעמים שבחים שנכנסים. נכון. האם יש שיתוף פעולה בין ממשלת ישראל לרשות בנוגע לקורונה? ואיך הוא מתבצע אם כן? עכשיו שהתיאום הביטחוני והאזרחי חזר, אז בעצם יש כן שיתוף חזר, מה שנקרא, גם ההדרכות וגם השיתוף פעולה בין ישראל לבין הפלסטינים. אבל עדיין יש, אין הענות כל כך מבחינה ציבורית, והתחושה הזאת של סמוך עליי והכל יהיה בסדר בעצם גורמות לעלייה התלולה הזאת והמסוכנת, במיוחד ברצועת עזה. דרך אגב, רפיח, מעבר רפיח פתוח, זאת אומרת גם מצרים מקבלים את הקורונה, כמובן אחרי בדיקות והכל, אבל עדיין גם במצרים המצב לא כזה טוב, ומה שנקרא הווירוס חוגג. האם יש האשמות כלפי ישראל, כמו שהיו בתחילת הקורונה, שישראל מנסה להדביק אותם, שמנסה לעשות להם דברים רעים? כמובן שהרשות הפלסטינית בהתחלה האשימה את ישראל בכל הנוגע בעצם המלחמה האישית, בוא נשים דברים על השולחן, של השטייה נגד ישראל ונגד הפועלים הפלסטינים שבעצם עובדים גם בישראל, גם בהתנחלויות, ודרך המלחמה הזאת היא בעצם יצר איזושהי... גם המציאות שב שההדבקה היא הגורם העיקרי של הקורונה, ההדבקה של הפועלים. תגיד, הפגנה כזו יכולה לקרות ברשות הפלסטינית? לא חושב. תודה. לא ייתנו לזה, אבל תשמע, באמת, כמו שציינו, מצב מאוד מדהיג שישראל מנסה לייצר פעילות, וגם דיברת על השיתוף פעולה, נושא החיסונים, שברשות הפלסטינית כרגע לא מדברים עליו בכלל, שתבין איפה העניין מונח. אוקיי, בוא נדבר על סודן קצת. אנחנו כל הזמן בפוקוס במפרץ וערב הסעודית, אבל בסודן הייתה משלחת ישראלית, ומה היא עושה שם? משלחת שהגיעה לשם לפני יומיים, של בכירי צבא בעיקר,
בדרג צבאי סודני. זאת אומרת, הם מגיעים לשם, נפגשים עם גורמים סודנים בכירים, וגם עם שמעדכנים בעצם את מי שעומד בראש ממשלת סודן, מנסים לייצר איזושהי נורמליזציה. כמובן שהנורמליזציה הזאת נתקלת בביקורת פנימית, גם של הממשלה דרך אגב, של שר החוץ הסודני אומר, אתם לא התקנתם אותי על הפגישות, משהו בדומה לביקורת שהייתה נגד נתניהו בעצם פה, שלא מעדכנים אותו, אז הם גם כן מדברים על זה. אני רק רוצה לעצור רגע, אני רק רוצה להגיד לקהל שלנו שוב, אנחנו נמצאים בפינה של רחבת הבימה, אנחנו נמצאים, זזנו, אנחנו אף פעם לא מנסים לבוא לאף אחד אחר, הגיעה לפה הפגנה שבקריאה נגד האלימות, פשוט מנסה לשבש לנו את השידור, אנחנו לא נלך מפה, אנחנו ממשיכים לשדר. עמית. אני חושב שאנחנו נמצאים במרוץ נגד הזמן, עד סוף ממשל טראמפ, לנסות ולעשות כמה שיותר בעצם להגן הסכמי שלום או איזה שהם הסכמים אזוריים, גם מתוך חשש שאנחנו הולכים לקראת מה שהיה לנו לפני 4 שנים, עד שהגיע טראמפ, שאנחנו זוכרים את דאש, את העצמת איראן, איך הסעודים, כמה הם סבלו מכמה שקרה בממשל אובמה, ועכשיו יש חשש מאוד גדול, במיוחד שאתה רואה מי האנשים שביידן רוצה למנות, אנשים כמו סליבן ואחרים שיש להם רקורד, שהם היו למשל נגד להכניס את משמרות המהפכה באיראן לרשימת ארגוני טרור. דברים כאלה, זה אנשים, המייצת שאנחנו הולכים לקבל אם חלילה אכן ביידן יקים ממשל. ומתוך ההבנה הזאת, הסעודים שמנהיגים את האזור, את המזרח התיכון, אני חושב דוחפים כמה שיותר להגן את היחסים. כי מי כמוהם פוחד וראה מה קרה עם דאש. ובנוגע לסודן, לסודן יש אינטרס מאוד משמעותי לקבע את העניין הזה של הממשל האמריקני, כי הם בעצם רוצים להוציא את עצמם מרשימת ארגוני הטרור. ובעקבות בעצם הפעילות הישנה של משטר בשיר, וזה בעצם הפעילות שהם מנסים לייצר עכשיו, כמו שציינת, עד סוף משטרו של טראמפ. מאוד חוששים ממשטר דמוקרטי אמריקני שיחזיר את העגלה אחורה, ובצדק, בעיקר את המסע ומתן מול איראן, שזה בעצם הגורר המשמעותי שמשפיע על המפרץ בעיקר. תגיד לי, כמה ברשות הפלסטינית בהלם עם מה שקורה עם האמירויות? האם הם אומרים, סוף הגיע הזמן לחשוב על צעדים חדשים? אולי אנחנו טועים פה בכל הסיפור. תראה, הרשות הפלסטינית, אבו מאזן וטראמפ לא אהבו אחד השני בלשון המעטה, כן? מרגע כניסתו של טראמפ, כמעט מרגע כניסתו של טראמפ לתפקיד, עבר החתול השחור. אני עוד זכיתי להיות בביקור של טראמפ בבית לחם, לא ברמאללה, בבית לחם, ואחרי זה בעצם עבר חתול שחור והיחסים הלכו ואיתו. אבו מאזן והרשות הפלסטינית בחרה בעצם להגיד לא לממשל האמריקני. זה היה מהלך די חריג, ועכשיו הם מנסים לתקן את האזימות. הם מאוד מאוד ציפו לכישלונו של טראמפ, ועכשיו הוא לא נותן להם כסף, צריך להזכיר. נכון, הלך, עשה מהלכים מאוד דרסטיים מבחינתם, גם העברת השגרירות, גם ההכרה בירושלים כבירתה של ישראל, סגירת אש"ף. אני רוצה שתראו, צופים יקרים, רואים את משטרת ישראל ואת האנשים האלה שאנחנו בסך הכל באנו לפה לצד, אנחנו מנסים לקיים שידור, לא הפרענו לאף אחד, הם מדברים נגד אלימות ולא מפסיקים לסתום לנו את הפה. תסביר לי עמית, מה אני לא מבין? אתה גורם כנראה לאלימות נשים בארץ. זה אני בעצם. ואתה צריך להסיק מסקנות אישיות. אם מדברים על אלימות נשים, הם הקריאו פה כמה וכמה קורבנות לאלימות במגזר הערבי. העניין הזה מאוד משמעותי. על זה הם לא יגידו מילה. על זה הם לא יגידו מילה על המגזר הזה. ברור. אנחנו נצא לפרסומות. אנחנו מקווים להצליח להמשיך את השידור. 2 דקות תחזרו אלינו. פרסומות. חזרתם אלינו ללב של הדמוקרטיה הישראלית, שמעוניינים שכולם ידברו וקוראים לנתניהו ארדואן, אבל מי שלא חושב כמוהם לא יכול לדבר, מנסים לסתום לנו את הפה. עמית, כמה אתה מופתע? מ-1 עד 10? כן. 0. אבל אני אגיד לך,
יש פה משהו מעניין, יש פה, צריך להגיד, יש את הצד העטיפה, הצד החיצוני של ההפגנה, ויש את התוכן. עכשיו לגבי הצד החיצוני, אתה רואה מה הם עושים פה, באים אליהם לכאן לעמדה, לשידור, ותוקפים, ואני רוצה להגיד, אם היית אמנון אברמוביץ', כל הצבועים בטוויטר עכשיו היו קופצים. בוא, היה פה הנשיא המדינה כבר משדר גינויים. נכון. סותמי פיות, פשוט סותמי פיות. ערב טוב לילד מלכה. ערב טוב. יושב ראש האינטרס שלנו. איתך אני רוצה לדבר על מחירי החלב. עולם אחר לגמרי. עולם אחר. למרות שראיתי פה כמה דגלים סמל קומוניסטי. כן. אז יש קשר. יש קשר. יש קשר. כן, הנה זה, גדול. תגיד לי, מה, אנחנו עדיין במחירי החלב, יש פה כמו בברית המועצות, מועצה שקובעת? יש מועצה שקובעת. עכשיו, נראה שהיא קובעת, היא צריכה להחליט כמה יעלה החלב. איך נחליט? אמרו, אנחנו נראה כמה עולה לך החשמל, לך הרפתן, כמה עולה החשמל, כמה עולה האוכל, ואחד לרבעון, אחד לשלושה חודשים, נעדכן את המחירים. ישבה הוועדה, משרד החקלאים יושב שם. הלובי החקלאי יושב שם, באים ואומרים, רגע, המחיר אמור לרדת, אבל אולי בעוד שלושה חודשים המחיר יעלה. אז לא נוריד את המחיר. מה אכפת להם? אתה ואני הולכים למכולת, משלמים יקר, הם מקבלים את זה לכיס שלהם, שצריכים להוזיל, לא נוזיל. למה להוזיל? מה, חלב זה מוצר כל כך בסיסי. מה עולה? עמית, חלב, מוצר בסיסי. מה? מה קורה פה? תראה, כל העניין עם החקלאות בכלל, אנחנו חיים בעידן גלובלי, היום אתה הולך לסופר, יש לך מוצרים, תפוחים, ירקות, מטורקיה, מארצות הברית, ויש פה מתח. תראה, מצד אחד, רוב הציבור הם צרכנים, הם רוצים שהמחיר יהיה כמה שיותר נמוך. צד שני, כל פטריוט בכל מדינה גאה בחקלאות שלו, גאה במה שהאדמה יודעת לתת במקום שלו, את המוצרים היכולים. לכן יש פה משחק עדין, המדינה צריכה לדעת כמה לסבסד בצורה שזה יהיה משתלם גם לצרכן, ואם יש מקום להתערבות מדינה, זה בדיוק הדברים האלה, שיהיה משתלם גם לחקלאי, וחקלאות זה דבר מאוד מאוד קשה, צריך מאוד להעריך את החבר'ה האלה, ומצד שני שהצרכנים גם יהיו. אני אגיד שזה בדיוק הפוך. המדינה היום מפריעה לחקלאים. היא מפריעה לחקלאים. אתה רוצה לגדל יותר, לייצר יותר חלב, אסור לך. יש לך מכסה. אתה רוצה יותר ביצים. איפה מועצת החלב פה? היא זאת שעושה את זה. צריך לפרק אותה. היא זאת שעושה את זה. אתם אשמים. איך עוד לא פירקו את מועצת החלב? אנחנו אשמים תמיד. אנחנו יש שצועקים, תפרקו את המועצות מזון האלה. נגמר הזמן לסובייט שנקרא מועצות המזון. מה כן הדבר, התועלת שבמועצה כזו? מה היא כן עושה פונקציה? האמת שהיא לא עושה שום דבר טוב. היא פוגעת בעיקר, אתה יודע במי? ברפתנים הקטנים. כי היא באה ואומרת, ניקח מחיר ממוצע לחלב. אז הקיבוצים הגדולים יש את המשק ענק. נכון. הם מאוד מאוד יעילים, להם זה משתלם. אבל הרפתן הקטן, במושב כלשהו, לא זה לא משתלם. חבר'ה, והוא מפסיד מזה. חבר'ה, קרוא פונס. פונס, אני שומע את עצמי, רגע, מי אני, מה אני? אתה מזכיר לי את אלה שחוגגים גול לפני שהכדור נכנס לרשת. אם פתחנו כבר במרודונה, שמת. מה הולך להיות? אנחנו נמשיך לקטר, נדבר על זריקת אפילו מוצרי חלב כדי לשמור על המחיר. תהיה מועצת החלב, כאילו אנחנו בקולחוז ברוסיה, ומה? תראה, יש עכשיו, היה עד עכשיו מסע ומתן בין הרפתנים למדינה. היה איזשהו הסכם שדיפה, אגב, יש לי אחורה ויגיון. בואו ניתן, דיברת על סבסוד, סבסוד לרפתנים, ונפסיק עם כל היחסים, כל המכסות, תסגור עניין. כמו באירופה, כל בעולם המערבי, לכולם יש חקלאות משלהם, מקבלים סבסוד. לפני שבוע שר האוצר אמר שהוא מאפשר יבוא חמאה, ומאז חרם. הפסיק המסע ומתן. בוא נהיה כלים שאני לא אומר את זה ליד עמית, אני אפילו לא יודע למי הוא מצביע, אבל אנחנו נראה לי שאנחנו מצביעים לימין. 10 שנות שלטון ימין, ועדיין יש פה מועצת של הקולחוז של החלב. מה זה? א', צריך לומר את האמת, חלק ניכר מהזמן, מי שהיה בשר החקלאות לא היה שייך לימין כל כך, נאמר את זה ככה. נתת תירוץ לממשלה האחרונה, בסדר, אבל מה עם 10 שנים אחרונות? אני יודע שנתניהו אפילו הבטיח שהוא יפרק את מועצת החלב. אני יכול להראות לך מייל. הוא לא עושה את זה. מייל ששלח מנכ"ל משרד החקלאות הקודם, שאמר, ראש הממשלה הנחה אותי להביא הצעה לפירוק כל מועצות המזון בחוק ההסדרים. בואו נתחיל לשבת על הנושא הזה. כמובן, מאז אנחנו כבר בשנתיים של בחירות, וזה שום דבר לא זז. תשמע, זה צריך ללכת קדימה. הבעיה הגדולה שלנו בימין הרבה פעמים, שאנחנו יודעים להגיד מה נכון,
איכשהו בפוליטיקה נכנעים בסוף לדוביסט בקצה שלה ואומר אוי ובוא אם תעשה את זה. קצת אומץ כמו שיש לכם פה אומץ. שוסטר מגבד החקלאים, עמיד. שוסטר הוא שר החקלאים. הוא שר החקלאים, הוא אומר אתה רוצה משהו זול בשבילך, לא מעניין אותי, יש לי אינטרס אחר. אגב זה חמור מאוד, כי שוסטר חבר קיבוץ שיש להם רפת לחלב, יש להם לולים לפטמים שמוכרים לנו, גידולי שדה. ניגודי עניינים מתו כבר, אתה אומר. במקרה שלו, לא, נותנים לו כמה שרוצה. זה הזוי לגמרי. אבל בוא נגיד ככה, אם היו אומרים לביבי את מה שאומרים לו על ניגוד העניינים, עולם היה נראה אחר עכשיו. ברור. הכל עניין של פוזיציה בסוף. הכל עניין של פוזיציה, הימין בעניין הזה קצת חלבי. קצת חלבי לגמרי. חלבי. הוא מבריק. יש סדרי עדיפויות, תשמע. תגיד לי כמה אתה מופתע עם מה שקורה פה? האמת היא שמאוד. האמת היא שמאוד. תראה, זה יום סופר חשוב. הרי אין בן אדם במדינת ישראל שפוי שלא מתנגד לאלימות נגד נשים. זה מימין, זה משמאל. מכל כיוון. עכשיו לבוא ולהפוך את זה לאירוע מחנאי, לבוא ולהפוך את זה לאירוע של שוליים שמושכים איזשהו מחנה חיצוני, למה? למה? אתם יודעים מה, אנחנו בעד אחדות בעם. תראה, אני אגיד לך, אני רוצה משפט. כן. אנחנו, אני לא יודע אם אתם, אבל אני אגיד, אני מאוד מאוד מזדהה. אני הומוסקסואל, אני מזדהה עם מיעוטים, אני מזדהה עם נשים וגם מיעוטים אחרים, הכל בסדר. אבל צריך להבין, כשאתם באים בצורה כזו גסה, אלימה, בוטה, ובאים פה בניסיון להשתיק קולות שלא מתאימות לכם פוליטית. כשאתם עושים את זה, אתם חוטאים למטרה, ועוד משהו, יש לכם כל אחד מכם, אבא ובעל, או ילד, או אח, ואתם צריכים גם לחשוב עליהם. כי אנחנו היום נמצאים בעולם, ותראה, אני מדבר תרבותית, עמית, אז בוא נראה משהו. אנחנו נמצאים במקום שאנשים, וזה צריך להגיד ביושר, עמית, רגע. בעולם המדם לא היה חזק בעולם. כמו היום. אתה צודק ב-100% בסותמי הפיות האלה. אני רוצה שנייה לעבור למשהו שהוא דבר והיפוכו. בשבוע הבא אנחנו נקרין קטע עם מירים פרץ בתוכנית של עדן הראל. בואו נראה קטע, בסדר? שקצת ייתן לנו פרופורציה למה שקורה בעם היקר שלנו. בבקשה. מריה, בשבוע האחרון אתם ציינת את יום ההזכרה 22 לאוריאל זכרו לברכה, ואת רצית לסיים שם בנוח על משקפך בשלום, ולא הצלחת. לא הצלחתי לומר לו תנוח על משקפך בשלום, כי לא נותנים לנופלים לנוח על משקבם. בשיח הציבורי, השיח הכל כך קשה שקיים, מעלים גם את המתים. תנו להם. מה היה מיוחד בהם? בילדים האלה שלנו, בתום, באוריאל, באלירז, באירן, בכל הנופלים? להם היה משהו שחסר לנו. הייתה להם מטרה משותפת. כשהם יצאו לקרב, הם שאלו האם אתה מרוקאי, האם אתה שמאל, האם אתה ימין. היה להם אחי. אחדות. אחי. המילה אחי. כי מה היה להם? הייתה להם מטרה משותפת. מתי אנחנו משתמשים באחי? מתי אנחנו אחים? רק כשמתים לנו, רק כשיש לנו אסונות. הגיע הזמן להרגיע את הרוחות. וזה תפקיד של כל אחד. יש פה להבות שיכולות לשרוף את הבית. היו לנו ימים קשים בעבר, בהיסטוריה של עם ישראל. היה לנו שבט שהחרימו אותו. נכון. בנימין. שבט שלם. אבל קמו ותראי מה יצא מהחרמה, יצא ט"ו באב. עד הנערות האלה שמטיילות בשילו ובוחרות את הזיווג ומקשרים לעם ישראל. העם הזה הוא מורכב. ומי שלא יכול לסבול את המורכבות הזאת, יהיה לו קשה. זה עם של יחד, אבל שבטי ישראל. כל שבט, היופי שלנו זה הגיוון, זה מגוון הדעות. אז מה נכון לעשות עכשיו, שהחברה כל כך שסועה ופתועה ומופרדת? איפוק. מה שאמרו חז"ל, שליטה עצמית. אל תמהר להגיב על כל מילה. איפוק, שנייה אחת. והמשכיל, בעת ההיא אדום. זאת העת לשתוק. לא אכפת לי להיות בין הנעלבים. זאת הגבורה. הנעלבים ואינם עולבים. בואו נלמד לשמוע איך אמא המרוקאית הייתה אומרת, יא בנתי, כשיש רוח לא טובה, תתכופפי. תעבור הרוח, תרימי ראש, ושיגידו שאני פריירית.
אני מוכנה להיות פריירית בשביל עם ישראל. בוא קצת נרגיע כל אחד במקום שלו. דבר שני, ננהל ויכוח אמיתי. לא ויכוח של מי ינצח. זה ויכוח של מנוצחים ומנצחים. ויכוח של הלל ושמי זה לבירור האמת. והאמת נמצאת במקום שיושבים שניים. יש שיח. וצריכה להיות בו, בשיח הזה, אהבה. בלי אהבה, אז הקורונה הזאת גזרה עלינו מרחק. אבל היא לא גזרה עלינו את מרחק הלבבות. ואנחנו לקחנו את המרחק הזה והקצנו אותו. הקצנו את הקורונה הזאת למרחק של אידיאולוגיות. סליחה, אנשי השמאל לא אוהבים את הארץ הזאת, כמו אנשי הימין. מי קבע? כולנו בני הארץ הזאת. כולנו לחמנו, שילמנו, כולנו, כל המגזרים נכון. עליה. תנו להם לנוח בשלום. ותנו לנו לחיות בשלום איש עם רעהו. אמן. תודה רבה. מריה, בשבוע האחרון. אוקיי, אנחנו לא נוכל להמשיך את השידור פה. אני רוצה להודות לעמית לבנטל המצוין. תודה לך. היית תותח, תודה רבה. דיברנו על מרודונה בהתחלה שהספקנו עוד לדבר. אלעד מלכה, תודה רבה לך גם. תורידו את מחירי החלב. ועכשיו למקום ששם תוכלו לדבר. הראל סגל, השידור עובר אליך. יש מקומות שעדיין נותרו שימנים יכולים לדבר? כן. לא בתל אביב. הבריונות הזאת היא מעידה דבר אחד. משטרת ישראל לא טיפלה באיומים במה שקרה לפני חודשיים. לפני חודשיים תקפו את עידית שם. תקיפה. לקחו מיקרופון מהיד. תקיפה שבמשטרה מגדירים תקיפה. ועד לרגע זה, למרות שיש להם את כל השמות, אף אחד אפילו לא הוזמן לחקירה. בגלל זה אתה אוכל את זה היום. משטרת ישראל, תודה. שמעון ריקלין, תודה רבה, ותהיה חזק. חברים, אתם צודקים, אבל אני לא שומע